רגע, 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 רגע. לפני שאתם צועקים... אבא, מה זה הגדול הזה? חשבנו לעשות לכם סדר בדבר הזה שנקרא... חשבון בנק. אז מה זה בכלל חשבון בנק? כשמדברים על חשבון בנק, מדברים בעיקר על חשבון עובר ושב. זה המקום אליו נכנס הכסף שקיבלתם, כמו נגיד, מזכורת מעבודה בקיץ, או מתנה מסבתא ביום הולדת. סבתא, אגב, היא יופי של הכנסה. וכן, חשבון הבנק הוא גם המקום ממנו יוצא הכסף שאתם קונים או משלמים על כל דבר. במילים אחרות, החשבון הוא מחסן הכסף שלכם ורק שלכם. ולמה בכלל צריך חשבון בנק? קודם כל, כי לפעמים חייבים. אחרת, לאן תעבור המשכורת שלכם למשל? אבל חוץ מזה. חשבון הבנק גם עוזר לדעת בדיוק על מה הוצאתם כסף. לבדוק שכל מה שנכנס לחשבון שלכם מתאים לתוכניות שלכם. וגם לחסוך לדברים שאתם באמת רוצים. כן? ומה עם כרטיס? שאלה מצוינת. כשתצטרפו לפפר, תקבלו עם שליח עד אליכם ובחינם. כרטיס ויזה לחיוב מיידי. כרטיס הדביט. דביט? כן, ככה קוראים לו. דביט. אוקיי. כרטיס הדביט מחייב את חשבון הבנק מיד כשאתם משלמים. קניתם משהו? בום! הכסף ירד מיד מהחשבון. בום! ככה אין הפתעות, וזה הרבה יותר בטוח. בעצם זה אחלה תחליף למזומן. זה אומר שאתם יכולים להוציא עד 400 ש"ח ביום בכספומטים, בקניות, רק ממה שיש לכם בחשבון, בלי שהחשבון שלכם ייכנס למינוס. מינוס, אגב, זה המקום שאתם לא רוצים להיות בו. ולא פחות חשוב, הכרטיס הוא בינלאומי, ומצוין גם לקניות בחול או ברשת. ייי! כרטיס הדביט שלכם הלך לאיבוד, הכסף שלכם עדיין בטוח, כי ברגע אחד אתם יכולים לחסום את הכרטיס דרך האפליקציה או להתקשר אלינו ונטפל. לא משהו שאפשר להגיד על ה-200 שקל שנעלמו לכם בים, אה? אז יופי, יש לנו חשבון. מה עכשיו? ההצעה הכי טובה שלנו היא פשוט להציץ בחשבון כמה שיותר. וכשהוא אצלכם בנייד? זה קל. קל. ככה תדעו בכל רגע בדיוק מה קרה, על מה הוצאתם ומה קיבלתם, ותזכרו תמיד לוודא שכמות הכסף שנכנסה גבוהה יותר מהכמות שיצאה. בסיסי. אגב, בפפר תקבלו עדכונים שוטפים על כל הוצאה שלכם, ובתוך האפליקציה דאגנו שהכל יהיה ברור ובשפה שלכם. בדיוק כמו בסרט הזה. ואם אבא או אמא שואלים, החשבון של פפר שייך ללאומי. הוא מאובטח ברמה הגבוהה ביותר שיש, אז תתחדשו. ובכל שאלה, הבנקאים שלנו זמינים בשבילכם מסביב לשעון. גם ב-2 בלילה. רק לא בשבת. בהצלחה.